טוב, שלום לכולם, כאן יעל. הבוקר פתחתי את הפייסבוק שלי ופתאום לתדהמתי הכל השתנה. אז עשיתי לכם וידאו קצר כדי לראות מה באמת השתנה. אז כמו שאתם רואים פה, בעצם זה הפייסבוק החדש שראיתי, וזה הפייסבוק שאני רגילה לראות. נחזור להום, זה מה שהייתי רגילה לראות בדרך כלל. בואו נראה בעצם מה ההבדלים. אז אם כדי לחזור לעמוד שלי תמיד לחצתי פה על הום, בפייסבוק החדש, במקום ללחוץ על הום, אני לוחצת בצד הזה. אוקיי? פשוט לוחצים פה על הום, ומגיעים לעמוד הבית כביכול הרגיל. בפייסבוק החדש, כדי בעצם לראות את ה-notifications, את ההודעות החדשות שלי, נכנסתי פה, בצד ימין, לריבוע הקטן הזה. בפייסבוק החדש, אני יכולה לראות את זה פה. אוקיי? נחזור עוד הפעם לעמוד הבית. כדי לראות את ההגדרות של חברים שלי, מה שהשתנה לפי ההגדרות שהגדרתי, לחצתי תמיד פה, בפייסבוק החדש, אני פשוט לוחצת פה. הלאה. כדי לצאת נניח מהחשבון ולהיכנס עם פרופיל אחר, פה אנחנו בדרך כלל לוחצים על הלוג אאוט. בפייסבוק החדש, כל הפונקציות האלה נמצאות פה. מתחת לאקאונט, המשולש הקטן הזה, לוחצים, ופה יש לי את הלוג אאוט. משחקים, אפליקציות, בפייסבוק הרגיל אנחנו רואים אותם פה, את האפליקיישנס. בפייסבוק החדש הם פשוט נמצאים פה בצד שמאל, את האפליקציות, את המשחקים וכולי. אפשר לראות פה מור ולראות את כל מה שיש שם. פרופיל, כדי להגיע לפרופיל שלי בפייסבוק הרגיל, לוחצת פה. פייסבוק החדש שפשוט זז טיפה הצידה, זה נמצא כרגע פה. כל הנושא של חיפוץ גם כן זז טיפה הצידה, הוא נמצא כרגע במרכז, נמצא פה. ובפייסבוק הישן נמצא בצד ימין. פרט לזה, זה כמה שינויים קוסמטיים, אינפו, פוטוס, הכל נמצא פשוט במסך העליון. כדי לחזור לבית תמיד פה. לראות תמונות שחברים שלי הוסיפו, אני לוחצת פה. נסדר לי אותם במין לוח כזה מעניין. בפייסבוק הישן זה היה פה. אוקיי? בגדול אלה השינויים, אין פה משהו קריטי. הודעות, פעם היינו רואים אותם פה, את האינבוקס. עכשיו רואים את זה פה בצד שמאל מסאג'. פה. לוחצת פה על שני האנשים הקטנים האלה, אני רואה friend request. פה אני גם כן יכולה לראות את המסאג' ופה את ה-notifications כמו שאמרנו. אלו הם בגדול השינויים. כמו שהתרגלנו לפייסבוק הזה, אנחנו נתרגל גם לפייסבוק החדש. אז שיהיה לכולם בהצלחה, אם יש להם איזושהי שאלות, אני אשמח לקבל. יום נעים.